שלום לכם. בעוד המלחמה ברצועת עזה נמשכת כדי למוטט את שלטון חמאס, כדאי לשים לב לדברים שאמרו ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון גלנט במהלך מסיבת העיתונאים אמש. ראש הממשלה הצהיר במסיבת העיתונאים כי הנחה את המוסד הישראלי לפעול נגד ראשי החמאס באשר הם. שר הביטחון יואב גלנט הצהיר גם הוא על הכוונה להמשיך לפגוע בראשי חמאס בעתיד. גלנט נשאל אם חיסול בכירים כמו אסמאעיל הנייה וחאלד משעל הוא עדיין יעד של ישראל, והשיב לעיתונאית: את יכולה להעביר להם דרך מהדורת החדשות שהם חיים על זמן שאול. כמה ימים לפני כן רמזו השניים לכך שהנהגת חמאס בחול תחוסל. במסיבת העיתונאים לפני כמה ימים אמר נתניהו: כל אנשי חמאס הם בני מוות, ואילו שר הביטחון אמר: אין הבדל בין מחבל חמאס עם קלצ'ניקוב לבין מחבל עם חליפה של שלושה חלקים. הטבח המזעזע שעשו מחבלי חמאס ביישובי עוטף עזה בשבעה באוקטובר מחייב את ישראל להיכנס לשלב חדש של מלחמה בטרור נגד ארגון הטרור הרצחני חמאס. זאת בהמשך לפלישה הקרקעית לרצועת עזה כדי להשמיד את התשתית הצבאית של חמאס ולחסל את הנהגתו הצבאית ברצועה. הדרג המדיני בישראל החליט על חיסול כל ההנהגה של חמאס והג'יהאד האיסלאמי הנמצאות בחול, בקטר, לבנון וטורקיה. הפלת שלטון חמאס ברצועת עזה איננה מספיקה כדי לחסל את פעילות חמאס. כמה מהראשים של מפלצת הטרור הזאת נמצאים בחול, הם עסוקים בגיוס כספים ותמיכה בזרוע הצבאית ברצועת עזה וביהודה ושומרון, גיוס פעילים והכוונת הפיגועים נגד ישראל. גורמים ברצועה טוענים כי הטבח הנורא ביישובי עוטף עזה תוכנן אמנם על ידי מוחמד דף ויחיא סינואר, אך בגלל ההשלכות המקומיות והאזוריות שלו הוא קיבל גם את אישור ההנהגה בחול ואישור מועצת השורה של הארגון. הטבח באוקטובר השחור בשנת 2023 יירשם לדיראון עולם בהיסטוריה של העם היהודי כנקודת מפנה בסכסוך הישראלי-פלסטיני ובמאבק בטרור האסלאמי הג'יהאדיסטי שחותר להשמדת היהודים הכופרים וחיסול מדינתם. הוא הניע את ממשלת ישראל להכריז מלחמת חורמה על ארגון הטרור חמאס בכל מקום בעולם. לאחר טבח הספורטאים הישראלים במינכן בספטמבר 1972 החליטה ממשלת ישראל בראשות גולדה מאיר על מבצע זעם האל לחיסול כל מי שהיה מעורב בטבח שבוצע על ידי ארגון ספטמבר השחור. המשימה הוטלה על המוסד הישראלי אשר פעל ברחבי העולם במשך שנים אחדות עד שחיסל את כל החיים לטבח במינכן במישרין או בעקיפין. הדבר גרם לזעזוע גדול בעולם ולכך שכל אנשי ספטמבר השחור ירדו למחתרת, אך המוסד הישראלי המשיך לצוד אותם ולחסלם. טוב עשה ראש הממשלה נתניהו שהנחה את ראש המוסד דוד ברנע להתחיל בתכנון מבצע חדש לחיסול כל מנהיגי חמאס ברחבי העולם. ישראל היא דמוקרטיה שחייבת להגן על חיי אזרחיה. החיסולים של מנהיגי הטרור משבשים את מערכת קבלת ההחלטות, התכנון והביצוע של פיגועים, ויש להם אפקט של הרתעה וריסון. הדרג המדיני בישראל חייב לנהוג כפי שנוהגים נשיאי ארצות הברית במלחמה נגד הטרור של אל-קאידה ושל דאעש. ארגון חמאס הוא ארגון שגרוע הרבה יותר משני הארגונים האלה. הנשיא אובמה הורה על חיסולו של מנהיג אל-קאידה אוסאמה בן לאדן. הנשיא טראמפ הורה על חיסולו של אבו בכר אל-בגדדי, מנהיג דאעש, ועל חיסול קאסם סולימני, מפקד כוח קודס של משמרות המהפכה האיראני, ואילו הנשיא ביידן הורה על חיסולו של עבדאללה קראדש, המנהיג של ארגון דאעש. למוסד הישראלי יש את היכולות המודיעיניות והמבצעיות לעמוד במשימה הזו. על פי מקורות זרים הוא כבר חיסל בשנים האחרונות כמה מנהיגים ופעילי טרור של חמאס והג'יהאד האסלאמי ממקומות שונים בעולם. כל קהילת המודיעין הישראלית חייבת להירתם ולסייע למשימה הזו. זו חובתו המוסרית של הדרג המדיני כלפי העם היהודי. צריך לחסל את כל מנהיגי הנאצים החדשים שאחראים לטבח הנורא ולפשעים נגד האנושות שבוצעו באוקטובר השחור, ולערוף את ראשי מפלצת הטרור בכל מקום בעולם, ויפה שעה אחת קודם. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.